מספרים סיפורים עם יוסי אלפי, ושרים גם שירים וזה נחמד. מספרים סיפורים עם יוסי אלפי, בוא תשמע עוד סיפור, יהיה נחמד. ברוכים הבאים לפסטיבל מספרי סיפורים, המוגש לכם באהבה מהעיר גבעתיים, מתיאטרון גבעתיים, מרחק מה מן הים הגדול. היום נביא לכם את חלקו השני של הערב, התעשייה האווירית 70 שנה. כשאתה אומר את התעשייה האווירית, אתה מתכוון לומר בעצם כאילו זה היה משהו פקידותי, משרדי, איזשהו מקום כזה. התעשייה האווירית הישראלית היא מהמפוארות בעולם. זה פשוט לא להאמין. 15,000 אנשים עובדים שם, מלבד עוד הרבה מאוד שעובדים ומגבים את ה-15,000 האלה, והדיוק, הדיוק, הדיוק הזה שאתה צריך להבין אותו וללמוד אותו. ואנחנו הולכים לספר לכם סיפורים על התעשייה האווירית שחוגגת עכשיו 70 שנה, ועל הבמה כבר נמצאים להקת קשת, קשת אלטה, והמספרים פרופסור נינו לוי ועזרא וייסבוך, ודוקטור דוד הררי, ודוקטור דרורה גושן מסקין, ועמי הלסברגר. אז אלה כולם באים ומספרים לכם סיפורים, וחוגגים יחד 70 שנה לתעשייה האווירית, חלקו השני בבקשה. זהו התחלה בדף חדש, אתה נוגע ביום הזה, תישא תפילה, תדע שיש מי ששומע. אל תוותר מיד, ויש לך מרחק ללכת. אל תוותר מיד, אם לא עכשיו שנה. היום הזה הוא התחלה, תחשוב אתה יכול אחרת, והתשובה לשאלה בתוך החיים מסתתרת. אל תפחד עכשיו, כי לא עבדה לך הדרך. אם לא היום אולי עוד שנה. עולם מוזר כולו שלך, כשהתקווה בלב בוערת. יש בידור, יש כאב, והתקווה איתך נשאר. האמונה אותך שומרת. אל תתייאש עכשיו, גם אם חלפה עברה עוד שנה. עולם מוזר כולו שלך, כשהתקווה בלב בוערת. יש בידור, יש כאב, יודע.
רבה ללהקת אלטה קשת. עמי הלסברגר, שים לב את זה, איך אני ביטאתי את השם בהלסברגר. לי זה גם קשה. אתה לא יכול להגיד את זה, אני אומר את זה. איך זה לנהל כל כך הרבה אנשים מצדך בלווייני תצפית? איך זה, מה ההרגשה הזאת? מה אתה עושה בעצם? תשמע, יש גרף מעניין של לחץ הדם של מי שמוביל כזאת תוכנית מההתחלה שלה עד הסוף. אז הגרף הזה מתחיל בפיק חזק, כי ישנה אופוריה של לקבל כזאת משימה, שהיא גם טכנולוגית, וגם חשובה לעם ישראל, וגם כלכלית. ומצד שני, יש את הרגשת האחריות הכבדה שיש כמקבלים כזה דבר. אז הפיק הזה הוא די גבוה, הוא נמשך כמה זמן. אחר כך יש רגיעה בגרף על פני כמה שנים, כי פיתוח של לוויין זה סיפור של כמה שנים, אבל לאורך כמה שנים האלה יש מדי פעם פיקים של אנומליה, בעיה של קבלן משנה שלא מגיע בזמן, בעיה שביצועים לא נעשים כמו שצריך, הקטע של הבדיקות של הלוויין לקראת השיגור, כי לוויין אי אפשר לבדוק אותו במציאות ממש למעלה, מדמים אמצעי בדיקה על הקרקע, הלוויין זה סובל מבעיות טרמיות של הבדלי של מאות מעלות בין הזריחה והאקליפס, יש שם גם וקום, כל מיני דברים שאנחנו לא מכירים על הקרקע, את כל זה צריך לבדוק. אז ישנם פיקים כשמקבלים פידבקים מהבדיקות האלה. אחר כך יש קטע של ספייק אדיר בלחץ הדם, שהוא נמשך בערך 3-4 דקות, והוא בקורלציה לרגע של השיגור. נכון שהשיגור הוא לא מטלה של יצרן הלוויין, אבל זה תנאי מקדים והכרחי כדי שאנחנו ניכנס לבחינה שלנו של הלוויין. כשנרגע הספייק הזה, אנחנו נכנסים לתקופה של ספייקים קצת מוזרים, כי הם בתדירות של שעה וחצי. הקפה של לוויין היא שעה וחצי. אז כשהוא זורח מעליך, אתה מקבל את הפיק בלחץ הדם, אתה מקבל את האינפורמציה מהלוויין, מה שלמה, מעביר לו פיקוד כדי שיפתח לאט לאט את המעטפת ביצועים שלו, הוא צריך לפרוס אנטנות, לפרוס פאנלים סולאריים. אז גרף מעניין של ספייקים של כל שעה וחצי, שבדרך כלל נרגעים, ואז אנחנו נכנסים לתקופת שימור של לוויין, ולוויינים מתוכננים לדי הרבה שנים. אבל כמובן יש גם אנומליות וטעויות. אני יכול להזכיר אולי טעות אחת בהקשר הזה. בשנת 91 נפגשנו הצוות של הפרויקט עם אנשי חמן שהם אמורים להפעיל את הלוויין, זה היה לוויין אופק 5, ואנחנו הצגנו להם באותות ובמופתים עם חישובי אמינות, מאזני הספק, מאזני משקל, מאזני טרמים, והסברנו להם שהתוחלת של עבודת הלוויין הזה היא 5 שנים. טוב, עברו 20 שנה והלוויין הזה עדיין מתפקד, אז זה בהחלט טעות רצינית. זה גם עשה מפח נפש מסוים לאנשים שמופקדים על הפיננסים בתעשייה האווירית, אבל זאת הייתה טעות שקרתה לנו בדרך. מה, זו טעות שדבר עובד יותר טוב וטוב? אני קורא לזה טעות במה שנקרא בסגין ההור. אהה. אבל, תשמע, אתה איש מקצוע. אמרת תוחלת 5 שנים, אחרי 20 שנה טעית. חברים וחברות, עמי הלסברגר. ודוקטור דרורה גושן. דרורה גושן היא מהנדסת אלקטרוניקה ואווירונאוטיקה, והיא הושפעה מז'ול ורן. וז'ול ורן הוא הדבר הכי מדהים בעולם, כי אני מנסה לספר לאנשים שהרי איינשטיין אומר שהדמיון הוא הרבה יותר חשוב מההשכלה. כי ברגע שיש לך את הדמיון, יש לך יותר מההשכלה. זה מה שהוא אמר, מה לעשות? וכשאני מסתכל על הדברים, הרי אותו ז'ול ורן לא היה דוקטור ולא היה פרופסור ולא למד, הוא לא היה משכיל באופן מיוחד, אבל הוא כבר המציא את
הטילים, והוא כבר המציא את החלליות ואת האסטרונאוטים ואת היחיטה על הירח ואת הכניסה אל בטן האדמה ואת הצוללות ואת כל הדברים האלה, כשעוד לא היו מטסים בשמיים בכלל, עוד לא המציאו את המטוס, המציאו, אבל עוד לא, זה לא היה אופרטיבי. והנה הבן אדם הזה יצר חשיבה שאנשים לאט לאט התחילו להתכוון לכיוון הדמיון שלו. זה מה שקרה גם לך? קודם כל כן, בהחלט, זה מאוד השפיע עליי כשהייתי צעירה, קראתי את הספרים שלו ממש בשטף, אחד אחרי השני, בכל אחד מהם מצאתי דברים חדשים, וזה מאוד השפיע עליי לכיוון הזה שאני רוצה להיות מהנדסת. עוד לא ידעתי בדיוק איך לעשות את זה, כי הוא לא כותב בצורה מספורשת איך מתכננים את כל הדברים האלה. היו לו רק את הרעיונות, אבל אני חשבתי שאני רוצה בהחלט להשתלב בתחום הזה ולעבוד בו. את ידעת שאת הולכת להיות מהנדסת בגיל צעיר? באיזה גיל? בכיתה ו'. יאללה, את מזכירה לי את הנכדה שלי. היא מתעסקת עם עניינים של כל המערכות השמימיים האלה, וכל פעם אני אומר לה איזה משהו, אז היא מתקן אותי, סבא, זה לא נכון, אתה צריך לדעת, זה לא נכון מה שאתה אומר. ואני כזה מתכסה בבושה, ואני אומר לה, מה כן נכון? ואז היא מסבירה לי. היא שמה לי איזה 4 אפליקציות פה, כדי שאני אהיה מקושר לחלל, כדי שאני אבין יותר, לא אעשה לה בושות. אז זה מה שאת עשית להורים שלך? לא היה אז טלפון נייד, את הבעיה. אבל מה שכן, אבא שלי היה חקלאי, וחקלאי במדינת ישראל באותה תקופה עבד מאוד קשה, הטרקטורים היו יקרי המציאות, הרבה עבודה הייתה בידיים, או אפילו עם סוס ועגלה, אני זוכרת עוד תקופות כאלה כשהייתי צעירה, ואחד הדברים שהבטחתי לו תמיד זה שאני אעזור ואני אתכנן לו כלים חקלאיים אוטומטיים בשביל שיוכל לעבוד יותר בקלות. במרוצת הזמן הכניסו באמת, היום זה אפילו רחפנים משמשים לצורכי חקלאות אוטומטית ואוטונומית, ובאמת יש התקדמות גדולה מאוד בתחום הזה של החקלאות. לצערי, אולי לשמחתי, לא יודעת, אבל אני לא המשכתי בכיוון החקלאי. הגעתי לטכניון, כי רציתי... היום יש הכנסות גדולות מאוד מהאוטומציה של החקלאות. נכון. כי זה עובד פנטסטי, וגם את זה אני מכיר מהבן שלי, שירד לרגע אחד מהדברים האלה שעפים, אלא הדברים האלה שהופכים את שדה בצ'יק כזה, באמצעות בן אדם שרק יושב נכון. עכשיו, אבל כאישה, היום... כאישה, בעולם גברי, במיוחד בדור שלך, את הרי לא בת היום למערכת, כשכבר כולנו יודעים שמקומה של האישה הוא חשוב ביותר, אז לא ידעו או לא הבינו. ואיך את מתמרנת בכל הדבר הזה? תראה, זה לא היה קל. אני מוכרחה להגיד שזה לא היה קל. לא, את צריכה להגיד את זה באופן פולני. באופן פולני זה להגיד, קל זה לא היה. זאת אומרת, הטוב בא בהתחלה, ואז יפה היא לא. כל מיני כאלה, את... אז אני כנראה לא פולניה מספיק. בכל אופן, בוא נגיד ככה, אתה שאלת אותי באיזה כיתה החלטתי להיות מהנדסת. בכיתה ו', אני כתבתי, המורה שלנו שאל כל אחד מהתלמידים מה הוא רוצה להיות כשיהיה גדול. והרבה שנים אחרי זה הוא הזכיר לי שזה מה שכתבתי, שאני רוצה להיות מהנדסת, כשעוד לא הבנתי בדיוק מה המשמעות של להיות מהנדסת. כשאמרתי להורים שלי שאני רוצה להיות מהנדסת חשמל, אמא שלי ממש בכתה, כי חשבה שאני אצטרך לטפס על עמודי חשמל, והיא חשבה שזה יהיה קשה מדי. עם הקלמרות האלה של לטפס על העמוד כזה, טק-טק-טק. בדיוק. אז הייתי צריכה להסביר שזה לא בדיוק ככה, לא מטפסים על עמודי חשמל, אבל בוא נאמר ככה, שביום הראשון שהגעתי לטכניון, אם אתה שואל אותי כאישה איך זה היה, נזכרתי בזה כרגע שנכנסתי לאולם, והייתה שריקה או צהלה, אז אני זוכרת את היום הראשון שלי בטכניון, זה היה באולם צ'רצ'יל, מי שכאן היה למד בהנדסה בטכניון באותה תקופה, מכיר את האולם הגדול הזה, בהרצאה הראשונה הייתה הרצאה למתמטיקה של 3 הפקולטות ההנדסיות, אלקטרוניקה, מכונות ואווירונאוטיקה ביחד. כולם היו גברים, אני הייתי אישה יחידה. נכנסתי להרצאה, זה היה ב-10 בבוקר, ביום ראשון בבוקר, למדנו מתמטיקה באולם הגדול.
ירדתי במדרגות, או התחלתי לעלות במדרגות, ואתם יכולים לתאר לעצמכם את מקהלת השריקות, ההערות, הקריאות שהיו, ואני הייתי צריכה לעמוד בזה, כן? אז אתה שואל, איך עמדתי? נכנסתי לשורת האחרונה כמעט, או לפני האחרונה, והתיישבתי קודם כל, לקבוע עובדה, אני פה. בהפסקה ניגש אליי בחור אחד, ושאל אותי, את באת לכאן בשביל לתפוס בעל, נכון? שאלתי אותו אם הוא מתנדב בשביל לחסוך לי את כל ארבע שנים, אז אפשר ישר לסגור עניין וזהו. וסגרתם? לא. את בעלי פגשתי בצבא, אבל אנחנו חברים טובים עד היום. אז כמו שאמרת, קל זה לא היה, אבל עשיתי את זה. למדתי אלקטרוניקה תואר ראשון ושני בטכניון. את התואר השלישי השלמתי אחרי שעבדתי בתעשייה אווירית. הייתי בתעשייה אווירית כעשר שנים. הפרויקט הראשון שאני הגעתי אליו היה פרויקט של דוב רביב. הרבה אנשים הזכירו אותו קודם. אני חושבת שאם מישהו בתעשייה אווירית צריך להזכיר מישהו שתרם כל כך הרבה לתעשייה אווירית, זה צריך להיות לכבודו של דוב רביב. תגידי שוב את השם, תגידי שוב את השם. דוב רביב. הוא היה אדם, הוא לא היה, הוא עדיין, אני מניחה, אדם עם חזון לא רגיל, והוא קיבל אותי לתעשייה אווירית ולפרויקט הספציפי שהוא עבד עליו, והתחלתי כמהנדסת אלקטרוניקה בתכנון מעגלים, מהר מאוד הגעתי לרמה של תכנון קופסאות, והתחלתי להתעניין גם בבקרה, בבקרת המערכת, במערכת כולה, והמשימה אחרי שנה הוא חשב כנראה שיש לי איזושהי יכולת מעל הממוצע ונתן לי אפשרות או הטיל עליי משימה, והמשימה הייתה לבדוק אפשרות לייצר או לפתח מערכת ניווט אינרציאלית מסוג סטרפ דאון במדינת ישראל. עכשיו כולנו עכשיו היום יודעים מה זה נקרא דיוק טילים, ואנחנו יודעים מה אנחנו עושים בשביל שהדבר הזה לא יגיע לידי החיזבאללה. בזמנו לא היה, כשאני התחלתי לעבוד בתעשייה אווירית, בתחילת שנות ה-70, לא הייתה את היכולת הזאת במדינת ישראל. בתמם ייצרו לפי ניירות ייצור מערכות מהסוג הזה, אבל לא הייתה את היכולת לפתח. והוא הטיל עליי לבדוק את האפשרות הזאת. אני עשיתי את העבודה הזאת, לקח לי שנה בערך לעשות את הפיזיביליטי סטאדי, לבדוק איך עושים את זה, מה עושים את זה, כולל החישובים המתמטיים שקשורים במערכות סטרפ דאון, מערכות ניווט מהסוג הזה. ובסיומו של התהליך הזה הגעתי למסקנה שעבור המערכת הספציפית שדוב רביב ביקש את המערכת, היא לא מתאימה, כי היא לא נותנת את הדיוקים המתאימים. אבל יש לה שימושים אחרים. במסגרת ההצגה של התוצאות האלה, דוב לקח אותי לכל מיני מפעלים בתעשייה האווירית, שאני ארצה על זה גם במערכת הביטחון, משרד הביטחון וגם ברפאל, כי אחד הדברים הגדולים אצל דוב רביב היה שהוא רצה לקדם את כל הטכנולוגיה במדינת ישראל. לא היה אכפת לו כל כך אם זה דווקא בתעשייה האווירית או ברפאל, שהיום זה אולי לא נעים להגיד, אבל אז זה לא היה משנה לו. הוא אמר, צריך לפתח את הטכנולוגיה, צריך שתהיה היכולת הזאת במדינת ישראל. אז הוא באמת ניסה לקדם את זה, למרות שבזמנו זה לא שימש לפרויקט הספציפי שלו. מה אחוז אנשים היום בתעשייה האווירית? אז זה כדאי אולי לשאול את בועז. בועז, מה אחוז האנשים בתעשייה האווירית? אתה יודע את זה בעל פה או צריך לקרוא את זה מן הכתב? 22%. זה לא רע בכלל. זה בכלל לא רע, כי במערכות האחרות זה הרבה פחות. רק שתבינו איך שהעולם השתנה, פעם עד שנות ה-50 היו בסך הכל 2% נשים עיתונאיות בעולם. נכון. היום יש 52-54% עיתונאיות בעולם. יש יותר מחצי, שזה פנטסטי. גם בג'ובים אחרים זה הופך להיות מעניין. וזה פשוט תענוג לראות את זה. אני ממש... אני חושב שאני צריך להעביר לך מיקרופון, אחרת אנחנו לא נצא מזה. יש רוב נשים בדירקטוריון שתעשייה. יש רוב נשים בדירקטוריון. כמה אנשים זה בדירקטוריון כולו? הכל זה
כמה? 9 ו-5 נשים. 9 ו-5 נשים. פשש, יא חביבי. זה רציני. כנראה זאת הסיבה שהחברה הזאת מצליחה. אין מה לעשות. אין מה לעשות. ניסיתי להבין את הסוד, מאיפה זה בא כל ההצלחה הזאת. אז אה לכם. אבל הבמה הזאת ברגע זה לא מייצגת. היא לא מייצגת. אבל אנחנו נשפר באירוע הבא. אולי באירוע שאנחנו נעשה לכבודו של רביב. דוב רביב. של דוב רביב. ואני מקווה שתזמין אותי לעשות את הדבר הזה. אני רוצה להגיד לך תודה רבה, פתחת לי את הראש, ממש. דרור הגושן. אני לא יודע, מאיפה הביאו את הגושן, כי כנראה זה מתורגם מפולנית למשהו אחר. ממה? ויינגוס. הנה, בבקשה. שינוי אותיות פשוט. לך תדע מאיפה זה בא גושן, שזה במצרים, כן? לוויינגוס, איכוויס. נינו, תגידי, מה גרם לך להידלק על המקם, על כל מה שקורה, ואתה הקדשת את חייך לזה? הכל התחיל מסיפור שסיפר צ'רצ'יל. אני כנער ניצול שואה, תמיד עניין אותי מה הביא אותנו לכך שבסופו של דבר נשארנו בחיים. ואין ספק שהקרב הראשון שהשפיע המון על תוצאות המלחמה זה הקרב על בריטניה. הקרב הבריטניה מנע מהגרמנים לכבוש את אנגליה. אם הם היו כובשים את אנגליה, אני לא הייתי פה היום. גם אני לא הייתי פה היום. הסיפור שצ'רצ'יל סיפר אמר בערך כך. מעולם כה רבים לא חייבים כה הרבה לכה מעטים. וכמובן, כולם מבינים שהכוונה היא לטייסי חיל האוויר הבריטי. אבל אני יהודי, ויהודי לא מקבל את הדברים אפילו של ענקים כמו צ'רצ'יל. הוא אומר, זה סיפור יפה בשביל לספר אותו בסיפורי הסיפורים של יוסי אלפי, אבל משהו לא מסתדר בסיפור הזה. קודם כל, לא ייתכן שהטייסים הבריטים... אתה יודע, מישהי פעם במעלית דיברתי איתה, עמד לבוקר טוב וזה, והתחלתי לדבר איתה במעלית הרבה קומות, ואני שונא מעליות, למה זה עושה לי כזה... והיא אומרת לי, יו, כמה אתה מספר סיפורים, מה אתה חושב את עצמך, יוסי אלפי? אמרת לה, כן. אז ברור היה שלא הטייסים הבריטים לבד, עם כל הכבוד להם, ללא מערכת המקם שהבריטים פיתחו והפעילו כך שכל התקפה גרמנית הבריטים ידעו עליה מראש וידעו למקם את מיעוט הטייסים שלהם במצב של יתרון יחסי למרות הנחיתות המוחלטת. זה הכריע את הקרב על בריטניה. עכשיו, אני בהמשך לכך, שאפתי ללמוד מקם, למדתי מקם בטכניון, הייתי קצין אחראי לקליטת המקמים של מטוסי המיראז' בחיל האוויר. המקם הזה היה לו הרבה יתרונות, פרט לחיסרון אחד שהוא לא עבד כשהיה צריך אותו. תפקידי היה לכתוב למפעל CSF בצרפת, על כך שיש במקם הזה הרבה בעיות סיסטמטיות שמוכרחים לתקן. הם לא כל כך אוהבו את המכתבים שלי, רוצה הגורל שאשתי מקבלת מלגה ללמוד בסורבון בצרפת, ואני נוסע איתה לפריז, והדבר היחידי שאני מכיר, המפעל היחידי שאני מכיר זה מפעל CSF. אני פונה אליהם ושואל, האם אתם מוכנים לקבל אותי לעבודה? חשבתי שאולי יזרקו אותי מכל המדרגות. אז הם, אבל הצרפתים הם חכמים, ומנהל המפעל אמר, אתה יודע מה, קח את המכתבים שלך, קח מהנדס ועוד שני טכנאים, ותתחיל לעבוד על השיפור של הדברים שלא בסדר במקם. כעבור כמה זמן, בכלל בצרפת, מהנדסים הם קאדר, אתה מכיר את זה.
זה מין מעמד כזה של סגל, שיש לו חדר אוכל לחוד ושיש לו פגישות שבועיות, ששם מדברים על כל הבעיות של המקמים העתידים שמנסים לפתח. עכשיו, באותה תקופה הצרפתים לא הצטיינו בידיעת אנגלית, לכן לי הייתה אפשרות לבוא ולהגיד להם, באמריקה עושים את זה ככה, והם אולי בטעות חשבו שמספיק אתה עובד שם בשיפורים האלה, בוא תצטרף לצוות הפיתוח של המטוס האסטרטגי של הצרפתים, שהיה צריך בגובה נמוך לגדור את מעטפת ההגנה האווירית הסובייטית. וזה דרש טיסה בעזרת מקם. טיסה בגובה נמוך תוך הימנעות ממכשולים ותקיפת המטרה בעזרת מפת מקם. וכמובן לאותו מפעל CSF באים לא מעט קצינים מחיל האוויר שלנו, שמאוד עניין אותם היכולת הזו, כי בשעתו עזר ויצמן, עוד כקצין צעיר בחיל האוויר, יצא לי לשמוע אותו, שצריך לחכות את הדוקטרינה הגרמנית וצריך להשמיד את חילות האוויר של האויב על הקרקע. ולצורך זה אנחנו הולכים לשים פצצת 250 קילו בהצטלבות של, של מסלולים, ועל ידי כך נשתק את שדות התעופה, ולצורך זה הפיתוח שהצרפתים עשו איתים כמו כפפה. ואז שני אירועים סוללים את הדרך שלי לחזור ארצה. אחד, אשתי אומרת לי שאנחנו מחכים לחסידה, וכיוון ששנינו עולים חדשים היינו בשעתו, ואנחנו... אתה רוצה להגיד לי שאתה מצד אחד מדען ומצד שני עדיין מאמין שהחסידות מביאות הילדים? כן, כן. משהו כנראה לא בסדר בבית. אנחנו לא רצינו שילדים שלנו יסבלו את כל ההשפלות שאנחנו עברנו כמו כעולים חדשים. אז אמרנו, אנחנו רוצים לחזור ארצה, והאירוע השני זה היה העניין של חיל האוויר, לנסות להתקין את היכולת הזו במטוסי המיראז'. שאלו אותי אם אני יכול לעשות את זה. אמרתי שאני יודע לעשות את זה, צריך כמה אמצעים, הנושא היה מספיק חשוב, אני מקצר, חיל האוויר משקיע כסף, אני נקרא לתעשייה האווירית לחזור כדי להקים את היכולת הזו, וזה התחיל את צוות הפיתוח מקם הראשון, זה היה בשנת 64. והעבודה מצליחה, אנחנו מדגימים יכולת של המקם לגדור בלי כל בעיה לשדות תעופה לצלם את ההצטלבות מטוסים, ומכאן קיבלנו אימון אחר כך לפתח את אותו מקם מוטס שאמרתי קודם, ומכאן התחילה השרשרת. אני רק מסיים בכך שאני אומר שמערכות המקם הן מרכיב חשוב ביותר בכל מערכות הנשק, בוודאי גם באותה מערכת נשק שתעשייה אווירית ובועז באמת מגיע לו שהוא דווקא ימכור את המערכת הזו. פרופסור נינו לוי, כן, תודה. ואני חוזר אליך, האיש שבא ממצרים. ואתה מספר לי עכשיו על מה, לאן אתה לוקח אותי? אז כמה זמן יש לנו? עד אוגוסט. בסדר. בוא נגיד ככה. ב-67, מלחמת ששת הימים, הרי השוק לנו בצרפת, ואז אשתי ואני החלטנו לעלות ארצה כדי לקחת חלק מן הבניית המדינה. אלא שהייתי צריך להתגייס לצבא הצרפתי, וזה היה, בגלל שזה היה חובה בתקופה הזאת, ואז התגייסתי, וב-69 השתחררתי מן הצבא, ואז הקמתי עם קבוצת חברים את תנועת העלייה הצרפתית,
לא רצינו להשאיר את הנושא של העלייה, שזה היה חשוב לנו לבנות אותה, בידיים של פוליטיקאים של הקהילה היהודית דאז, שידענו שבגלל שהייתה סיפור סיפור שהסתובב בתקופה הזאת בצרפת, מי הוא הציוני? הציוני הוא שזה הבן אדם שנותן כסף לבן אדם השני, על מנת שהבן אדם השני ימצא מישהו לעלות ארצה. ולכן אנחנו רצינו לבנות את התנועה, עבדנו עם הסוכנות היהודית, עם עוזי נרקיס, זיכרונו לברכה, שהיה ראש מחלקת העלייה, ואז היה לי רעיון לבוא לתעשייה אווירית, כדי להציע לתעשייה אווירית לגייס קבוצות של מהנדסים וטכנאים. בעצם אתם שמעתם מינינו שהיו הרבה מערכות צרפתיות שפיתחו אותם גם למדינת ישראל, וידענו שעם האמברגו שהיה ב-69 על ידי הצרפתים על ישראל, המערכות האלה הועברו. אגב, אני פותח לכם, האמברגו זה לא היה אמברגו באמת. הם אמרו אמברגו, אבל השאירו את השערים פתוחים על מנת שכל המערכת יבואו לארץ. ואז הסלחנו מ-69 עד 71 להביא לארץ ולתעשייה אווירית כ-300 מהנדסים וטכנאים, שעזרו הרבה לקבל את מה שאנחנו הבאנו מצרפת, או מה שהמדינה הביאה מצרפת. ומזה התגלגלתי, היה לי את הזכות כמה שנים אחר כך להכיר את דרורה, היא הייתה צעירה, מהנדסת צעירה בתמם על המערכות הניווט, ככה הכרתי יותר, ואני לא מסתער שהכרתי יותר אגב. ואז הגענו ליום הכיפורים. אגב, אני פותח משהו ששכחים. הרעיון של המזל"ט לא נוצר ביום הכיפורים, אחרי יום הכיפורים, כמו שכולם חושבים. הוא נוצר כבר ב-69, בזמן מלחמת ההתשה. היה רב סרן צעיר ביחידת הטכנולוגית בחיל מודיעין, שבתאי בריל, שהיה לו את הרעיון לקחת טיסן, לשים מצלמה ולהסתכל מה קורה מן הצד השני של התעלה. אבל התמונה שקיבלנו אז היו מצוין, אבל היה לצערנו ריב בין חיל מודיעין וחיל אוויר, מי ייקח את המערכת הזאת ולהיפתח אותה. חיל מודיעין אמרה, אנחנו לא מתעסקים במטוסים, וחיל אוויר אמר, מה זה הצעצוע הזה? אנחנו, זה מטוסים גדולים צריכים. ולכן הדבר הזה מת. ב-63, אחרי הימים הראשונים, וזה אתם כולכם שמעתם וראיתם בטלוויזיה מה קרה בימים הראשונים, אז הפרויקט נוצר. אבל אתם חושבים שתעשייה אווירית קיבלה את הפרויקט? לא. חיל אוויר חשב שתעשייה אווירית לא מסוגלת לפתח את המערכת הזאת. אגב, אל שווימר לא ימין בפרויקט הזה. הוא סירב. הייתי בקבוצה של תיכון מוקדם של המערכת, והצגנו לו מערכת, הוא סירב. הוא אמר, אותו דבר מה שחיל אוויר אמר, אנחנו לא מתעסקים בצעצועים. ואז פנו לאמריקאים, אבל אחרי שנה, אחרי כישלונות בארצות הברית, שאני לא מבין איך האמריקאים כשלו, אגב, פנו לחיל אוויר, מפני שבמקביל האמריקאים פיתחו מערכת שקראו לה אקילה, שזה היה מזל"ט ראשון בעצם. אבל נכשלו, לא ידעו לעשות אותה, לא יודע למה. ואז חזרו אלינו, וסוף סוף, מפני שאל שוימר קיבל הזמנה מחיל אוויר, אנחנו, תעשייה אווירית קיבלה את זה. אבל זו הייתה תקופה קשה בשבילנו. מסיבה פשוטה, בתקופה הזאת, ב-77, 78, היה פרויקט אריה, שזה בעצם התיכון המוקדם של הלוי. וכל המהנדסים, החזון שלהם זה ללכת למטוסים גדולים וכדומה. אז מי יטפל במזל"ט קטן, צעצוע קטן של הדבר הזה? אלא, היה לי את המזל, אמנם קיבלתי את הניהול של הפרויקט, היה לי מזל
שהיו לי איתי ארבעה, חמישה, שישה אנשים שראו את ה... היה להם את החזון של הדבר הזה. ולכן שמו אותנו בצד, אף אחד לא התייחס אלינו, אתם מבינים, אנחנו ילדים שמתעסקים בצעצועים, וככה אנחנו הצלנו את המזלט. 81 היה לנו אז את המבצע מעל בקעת הלבנון, קיבלנו פרס ישראל, אז פרס, סליחה, הביטחון, ואז אפשר, וב-82 בלבנון, במלחמת לבנון הראשונה, המערכות הופעלו, והמערכות שהיו מסווגות בתקופה הזאת, כל העולם הבינו שיש לנו את זה, ואז אנחנו למדנו להיות משווקים של מערכות. לא ידענו איך לשווק את הדברים האלה. דוקטור דוד הררי, עבר לשיווק. אני רק רוצה להוסיף, הייתי שם וראיתי את המלחמה שדוד ניהל, כשאף אחד לא האמין בנושא הזה. נכון. ובלי משוגע לדבר. גם לא האמינו בכיפת הברזל, ובכל זאת תודה לאל שהיה עקשן אחד, והוא עקשן, אין מה לעשות. נכון. וצריך להיות עקשן, בדברים שאתה מאמין, אתה חייב להתעקש. עמי, מה אתה מביא לנו כסיפור אחרון קצר? בסדר, אז אולי משהו פיקנטי. או. נושא של לוויינות הוא מאוד מסובך. אבל בעסק הזה יש הרבה תכנון, הרבה בדיקות, המון אינטראקציה בין תתי מערכות. העסק הזה מאוד מסובך, וצריך לבדוק אותו, וצריך לאמת אותו. אבל לא מזיק גם להזעיק את אלת המזל. עכשיו, באמת בשיגור, לקראת השיגור הראשון של האופק הראשון שהיה לו מצלמה, היה לנו חבר'ה דתיים בצוות שנסעו לכותל, שמו שם פתק, ובאמת זה עזר. ולהבדיל, היה פה אירוע מעניין, הלוויין המקמי הראשון לא שוגר ממדינת ישראל, אלא שוגר על ידי משגר הודי מכל מיני שיקולים. ואני זוכר שבאמת הייתה תהלוכה שהובילה את הלוויין שהיה בתוך מחולה, אל כאן השיגור, שם הוא צריך להתחבר אל המשגר, ולהיות משוגר. וזו תהלוכה מאוד מכובדת, היו שם כמובן המנהלים ההודים, היו שם נציגי משרד הביטחון, והיו נציגים שלנו, של תעשייה אווירית. לקראת סוף הדרך, עוצרים את התהלוכה ומניחים על הכביש שני גוזי קוקוס ענקיים. נותנים פטיש לנציג הממשלה שלנו ולמנהל שלהם, והם נותנים מכה, אמורים לתת מכה חזקה לגוזי קוקוס האלה ולשבור אותם. כן, הם עשו את זה, והתהלוכה ממשיכה והשיגור באמת הצליח. מתברר שזה מסורת הודית עתיקה, שגם היא קשורה ללת המזל, ושבירת אגוזי קוקוס כנראה מסדרת את העניינים. אז זה סיפור פיקנטי בעניין של השיגור שלנו. איפה שאתם הולכים תיקחו איתכם קוקוס. כן, עזרא. לאן תיקח אותי עכשיו בקצרה? לאור זה של הסיפור של צ'רצ'יל, אז אני גם אסיים עם שתי אמרות שהיו במעלה מאוד נפוצות. אחד, זה היה, אם לא נמצא את הדרך, ניצור אותה. זה בקשר לתחילת פרויקט חץ. מה שחניבל אמר שהוא עבר את הפירינאים כדי לכבוש את רומא. והאמרה השנייה זה אחרי דיוני כאבי בטן, שזה היה ביום האחרון לפני הניסוי, אחרי שנבדק הכל ונתנו לאנשים עוד פעם להתבטא, האמרה מהטוב והרע והמכוער, When you need to shoot, shoot, don't talk. כן, עזרא, תודה רבה לך. עזרא וייסבוך, לא לשכוח, הספר הלבן. ואני עכשיו בעצם רוצה להבין, דרורה, אחרי הצעדים הראשונים שלך, ואחרי מה שעברת, מה יש לך עכשיו לדבר עם הבנות שנכנסות למערכות היום, בנות ה-18, לצבא, ומשם הלאה למקומות האחרים? תני להם קצת מהרזומה שלך. אמרנו כבר שזה לא היה קל. לא, אמרנו שקל זה לא היה. למזלי, אני מוכרחה להגיד למזלי,
היו לי כמה בוסים שהיו מעל ומעבר. אחד מהם יושב פה לשמאלי, לא, לימיני. אם זה מתכוונת לצד הזה, זה צד ימין. כן, זהו. הם רואים את זה בצד שמאל. אבל המדינה הזאת כולה לא יודעת מה זה שמאל ומה זה ימין, הכל בלגן. אז זהו, אז כמו שאמרתי, היו כמה באמת בוסים, כולל דוב רביב, שהיה הבוס הראשון, ודוד הררי, שהיה הבוס כמעט האחרון, אז שבאמת לא היה שום הבדל, ואני הייתי מאחלת לכל אחת שמתחילה במסלול כזה, במסלול של גברים, כי זה היה מסלול של גברים, כמו שסיפרתי, בפקולטה הייתי האישה היחידה, ואחרי זה כשהגעתי לתעשייה האווירית הייתי באותה סביבה, תמיד היו ישיבות של מהנדסים, אני הייתי היחידה שיושבת סביב השולחן. אז להגיד שזה היה קל, אמרנו כבר שזה לא היה, האווירה לא תמיד הייתה הכי נעימה, לפעמים היו בדיחות, שאולי היום היו מתביישים לספר, אבל אז היו מספרים ללא גבול, הייתי משתדלת מאוד לא להקשיב, גם כן היה קשה. מה שאני יכולה להגיד זה שהדברים משתנים, משתנים לטובה, אני מקווה. אני מאוד מאוד בעד התנועה הזאת של מי טו, כי אני חושבת שצריך לספר, לדבר, להעיר ולשנות דברים. אני רק יכולה לספר במסגרת העבודה שלי במלאט, אחר כך עם דוד, הייתי בארצות הברית. בעצם אני אחזור אחורנית. ב-74, כשהגעתי לתעשייה האווירית ועוד עבדתי עם דוב, נשלחתי לארצות הברית, זה היה פעם ראשונה. ואני זוכרת שהייתי בישיבה כמובן עם גברים כולם, באיזה מפעל בפלורידה, ובערב הזמינו אותנו לארוחת ערב, בביתו של המהנדס הראשי. והוא הזמין שישה מהנדסים מהצוות הבכיר שלו, ואנחנו היינו משלחת של שישה אנשים מתעשייה האווירית, והם הביאו גם את הנשים, כי בכל אופן אני הייתי אישה, אמרו שיהיה לי עם מי לדבר. ובאמת אחרי האוכל, אני שמתי לב שכל הנשים הלכו לחדר אחר. וזה מאוד הפתיע אותי, אבל ציפו שגם אני אלך לשם. הרגשתי שמחכים שאני אלך, אז הלכתי. ואז הקיפו אותי הנשים שם, והתחילו לשאול אותי אם אני נשואה. אמרתי שאני נשואה, והייתה לי כבר ילדה. אז שאלו אותי, האם בעלי לא מרוויח מספיק בשביל שזה מאלץ אותי ללכת לעבוד. זה היה ב-74. ב-94, אחרי שדוד שלח אותי כנציגה של תעשייה אווירית בארצות הברית, ב-TRW עבדתי, אני כבר זוכרת שפגשתי, וזה 20 שנה הבדל, 74, 94, היו כבר מפקדות בהנסוויל אלבמה, היו מהנדסות, ואני לעצמי חשבתי איזה מהפך הם עשו ב-20 שנה. לצערי, במדינת ישראל לא עשו את המהפך הזה. הייתי אומרת ש-22%, כשאמיר אמר שיש 22% נשים, רציתי לשאול בכל רם כמה מהן מהנדסות, כמה מהן מנהלות מפעלים בתעשייה האווירית, כמה מהן יש מנכ״ל, אני כבר לא מדברת, אבל סמנכ״ל. פה הייתי רוצה לראות איזשהו שינוי. אז אני מאחלת לבנות שבוחרות במסלול הזה, כי באמת מי שכבר הולכת לזה, וזה ללכת נגד התלם גם כיום, זה לא קל. אמרנו את זה. דוקטור דרורה גושן מסקין. יש לך קשר כלשהו למשפחת מסקין מהתיאטרון? לא. הפסדת. את רואה, זה, שמה זה... אנחנו בצד הריאלי. בדיוק, שמה זה בצד הדמיוני כמעט. ורותיי ורבותיי, אני רוצה, לפני שאני אזמין את הלהקה לשיר את שיר הסיום, להגיד תודה רבה. ערב זה בא אליכם מפסטיבל מספרי סיפורים, והתודות הן לצוות תיאטרון גבעתיים, כמובן של התעשייה האווירית לישראל, ליושב ראש התעשייה האווירית מר אמיר פרץ, לבועז לוי, המנכ״ל, לשי גל, מנהל אגף תקשורת וממשל, ולאיילת סטרולוביץ', מנהלת פרויקטים שהיא עשתה איתנו עבודה קשה מאוד, היא לא ישנה בלילות בחודש האחרון, אני בטוח. אני רוצה להגיד תודה לפרופסור נינו לוי, לדוקטור דוד הררי, לדוקטור דרורה גושן מסקין, לעזרא וייסבוך ולעמי הסברגר,
ולשלום אוחיון, המנהל המוזיקלי, וללהקת קשת אלטה של התעשייה האווירית, ולכם שהייתם חומר הדלק לסיפורים שלנו. אנחנו, באמת, אותי זה נורא מרגש להיות איתכם, כי בשבילי זה מין חלום כזה להיות פעם מדען. אני יודע שמדע ואומנות כמעט הולכים יחד. תשאלו את לאונרדו דה וינצ'י, הוא יגיד לכם. גבירותיי ורבותיי, קבלו לשיר סיום את להקת קשת, בבקשה. יש פה ישן, יש פה חדש, יש פה חלב ויופי של דבש. כאן חיו כל גיבורי התנך, דוד ושלמה, גדעון ויפתח. יש צדיקים ויש קצת פחות, יש מבצעים ויש הנחות, ויש גם בת קול שזועקת בניי, מתי כבר תפסיקו להריב בחיי? תקשיב לי אחי, יש פה הכל, אש ירוק, דרכי הכחול, נגב צהור, נווה במדבר, לפי דעתי לא חסר שום דבר. מהגליל הערבה, מעל מחייכת השמש, רק אם הייתה קצת יותר אהבה, הייתה לנו ארץ שמש. יש פה כל טוב שיבת המינים, ואנשים שמאמינים, יש כהנים ויש לויים, ויש פה 9 מיליון נביאים. כאן כל אחד עומד על שלו, ורק הוא צודק כי אין מלבדו, שהמשיח יגיע מחר, תראה איך כולם ינערו אל ההר. תקשיב לי אחי, יש פה הכל, אש ירוק, דרכי הכחול, נגב צהור, נווה במדבר, לפי דעתי לא חסר שום דבר. מהגליל הערבה, מעל מחייכת השמש, רק אם הייתה קצת יותר אהבה, הייתה לנו ארץ מושלמת. בוא תעצור, קח נשימה, בוא לא נצביע על מי האשמה. זה לא חשוב, לא משנה, תעצור את זה רגע לפני. תקשיב לי אחי, יש פה הכל, אש ירוק, דרכי הכחול, נגב צהור, נווה במדבר, לפי דעתי לא חסר שום דבר. מהגליל הערבה, מעל מחייכת השמש, רק אם הייתה קצת יותר אהבה, הייתה לנו ארץ מושלמת. כן, רק אם הייתה קצת יותר אהבה, הייתה לנו ארץ מושלמת. ארץ מושלמת. מספרים סיפורים עם יוסי אלפי, בוא תשמע עוד סיפור, יהיה נחמד.